שלי, ושם אני מחליטה לחיות במקום אחר. העניין הוא, כן, שהצוקים, כן, והכסים, ובכל מה שרואים, הגבעות מאוד רומנטיות, אבל בסופו של דבר, כשחושבים שזה חלק ניכר של מדינת ישראל שעדיין לא מיושב, אז הנגב זועק להתיישבות. בנופים ובאנשים וברעיון ובחזון ובדמיון בססגוניות וכל כך הרבה דברים שהופכים אותנו למה שאנחנו. מאוד רצינית. יש כאן צלב
יש כאן, היא קוראת לזה מסומנים, אני לא יודעת בדיוק מה, אבל יש כאן גם דמות, גם צלב, פורמט כמעט אחיד, וטכניקה ושפה ציורית מאוד מאוד בשלה. יש עוד דברים מעניינים, אבל החמישייה הזאת של חניתה, אני מרגישה אפשרות לדבר, כי אני יודעת שאף אחד לא הגיע עכשיו לסוף הסרט, אז מה שמתחשק לי אני יכולה להגיד. החלטתי לדבר מול המצלמה ולהגיד אותה ישירות, כי אני יודעת שלאנשים אין סבלנות לקרוא. והחלטתי שאולי ללכת עם החוסר סבלנות שקיימת היום. אז זהו. אז מבחינתי אומנות היא מערכת העיכול. מערכת העיכול להפנים ואפשרות להקל את מה שקרה. מה שמעניין בכל התערוכה הזאת היא שסביבנו יש תמונת רקע מזעזעת של שריפות. דצמבר, כמו שראיתם בקלטת, מי שהפנים את זה ראה מדי פעם נקודות אור שהן בכלל הם על גבול החושך. בעצם הנקודת זמן המוגדרת, שם התערוכה זה נקודת זמן מוגדרת, ויש לנו שם אירוע שמתערבב לנו יחד ויוצר, יש שם כמה עבודות שנכנסו ביחד ובאופן אקראי לגמרי נוצרו לתוך התערוכה הזאת, למרות שעשו אותם בעבר, אבל הן ממש קיימות ונכנסות בתוך התערוכה. מלי של שמואל בן הגייר, במיוחד הצלם שהוא אוהב לשחק בתוך הפוטושופ, ואז תראו שם את השמיים האדומים. נכון, זאת ההזדמנות שלכם, אחרי שנגמר מה שאני מדברת, לחזור להתחלה ולהתחיל לראות את הכל ולהפנים דברים. נכון, בהתחלה אתם מסתכלים, יש המון המון ביקורת, יפה מכוער. עכשיו הרגע לחזור להתחלה ולהתחיל לראות את הדברים לא רק עם יפה ומכוער, כי האמנות היא לא רק מיועדת ליופי. אז המון המון תודה לעיריית באר שבע, לראש העירייה, לנשיאה במכללת קיי, שקיבלה אותנו לגלריה בעיניי מדהימה ויפהפייה. והתודה הענקית באמת זה לאומנים הנפלאים שעכשיו מציגים אותנו בבאר שבע. הקבוצה שלנו, קבוצת אומנים ולא הצלחתי להגיד, פועלת כבר 4 שנים, 18 פרויקטים, אני מאוד מאוד גאה על זה. פרויקטים שנעשו בארץ ובעולם, במדינות רבות, שגרירות ישראל כבר תמכה בנו. אני לא אכניס את השמות של האומנים כדי שתוכלו לחזור ולראות בעצם את כל 37 האומנים בתוך היצירות. לפעמים הם מדברים, לפעמים לא שומעים אותם כל כך, אבל תראו את היצירות ותחוו את החוויה עם הפנמה, עם הקשבה. אז זהו, אז בינתיים לפרויקט הזה להתראות. בסוף החודש יש פרויקט חדש, אני כבר אהיה וידאו חדש, להתראות.